אלה נפלו על בית דירות באמסטרדם, ולפי הידיעות שהגיעו אלינו מסוכניות הידיעות, נגרמו עשרות קורבנות בנפש באותו בית דירות באמסטרדם. כאמור, מדובר במטוס מטען של חברת אל על, עמד לנחות בנמל התעופה הבינלאומי של אמסטרדם, התרסק על בית דירות באמסטרדם. עשרות קורבנות בנפש לפי הידיעות שהגיעו מסוכנויות הידיעות מאמסטרדם. אלה הן בוודאי פעולות ההצלה הראשוניות. האסון הראה ככל הנראה לפני כשעה ורבע, שעה וחצי. ונדמה לי שעל קו הטלפון מאמסטרדם נמצא ישראל צ'רבין, מנהל טיסות המטען של אל על באמסטרדם. שלום לך מר צ'רבין. שלום, שבוע טוב. מה קרה? קודם כל, הדיווח שלך לא נכון, זה לא היה בנחיתה, זה היה באמרה, מטוס אמרי מאמסטרדם לכיוון תל אביב, וכפי הנראה זה לא היה פיצוץ, אלא הלכו לו שתי מנועים באמרה. הקברניט דיווח באמרה שיש לו בעיה עם שתי מנועים, והוא חוזר לנחיתה, וכפי הנראה, כשהוא חזר לנחיתה, הוא התרסק. כן. אנחנו התבססנו כמובן על סוכנויות הידיעות שאמרו שהמטוס התקרב לנחיתה באמסטרדם, על כן סברנו שהוא היה בטיסה לאמסטרדם. האם ידועים לך כמה קורבנות? לא, כל זה, היות והוא פגע ביישוב מאוכלס, אז אין לי מושג. אני יודע שבמטוס עצמו היו שלושה אנשי צוות ונוסע אחד. ומה נסע המטוס בביטנו? מטען מסחרי רגיל. מטען מסחרי. האם אתה אומר, מר צ'רבין, שזו הייתה תאונה, שהרי שני מנועים התקלקלו? זה מה שדיווח הקברניט באמרה, שהלכו לו שתי מנועים, והוא חוזר לנחיתה. אנחנו רואים עכשיו בצילומים שלפנינו, מן הטלוויזיה של הולנד, את פעולות הכיבוי, פעולות ההצלה. היכן התרסק המטוס הזה? אנחנו רואים לפנינו בית דירות עולה בלהבות. זה אזור מקורים, זה בין אילדסטרום ודימן, זה שכונה שסמוכה לאמסטרדם, בין שדה התעופה לאמסטרדם העיר. באיזה אזור גיאוגרפי של העיר אמסטרדם או פרווריה נמצאת השכונה הזאת? בצפון, בדרום? זה דרום, דרום. והמטוס היה בנתיב המראה רגיל, שגרתי? בהחלט. מה קורה עכשיו, מר צ'רבין, לבד מפעולות החילוץ? אנחנו יושבים פה ויש נוהל לחברת אל על ונפעל לפי הנוהל. ושוב אתה אומר שזו הייתה תאונה, שני מנועים של המטוס התקלקלו. המטוס כבד ובזמן האמרה הלכו לו שתי מנועים, זה מה שהקברניט דיווח וזה מה שאנחנו יודעים. טוב, תודה רבה לך לפי שעה, מר ישראל צ'רבין, מנהל טיסות המטען של אל על באמסטרדם. כאמור, מר צ'רבין מסר לנו כי נהרגו, נספו שלושת אנשי הצוות, ועכשיו אנחנו שוב רואים את פעולות החילוץ וההצלה של יחידות החילוץ, הקבעים של הולנד, של אמסטרדם. הם נמצאים ליד בית דירות שבו התרסק המטוס. ועל קו הטלפון נמצא עכשיו מיקי גורדוס, הוא נמצא עכשיו בתל אביב. ערב טוב לך, מיקי. כן, שלום יעקב. פרטים נוספים, אנחנו שמענו שזו הייתה תאונה, שני מנועים שהתקלקלו, מה עוד ידוע לך? כן, ובכן, לפי המידע שיש לי, שני מנועים נדלקו, פרצה שריפה בשני מנועים של המטוס. הטייס ניסה לחזור ולנחות בנמל התעופה של סחיפול, אבל הוא לא הצליח והוא התרסק לתוך בניין מגורים, בניין רב קומות, הוא התפוצץ עם הנגיעה בבניינים, ההתנגשות הייתה נוראית, שברי המטוס התפזרו על שטח נרחב ברובע מדרום לאמסטרדם, שהוא אזור של בנייני מגורים רבי קומות. לפני דקות אחדות נמסר לי מעורך החדשות ברדיו ההולנדי שבאזור שורר תוהו ובוהו גדול, צוותי ההצלה מנסים לחלץ נפגעים מתוך הבניין הבוער,
מדובר לדבריו על עשרות הרוגים, עד עכשיו ידוע לו על לפחות 20 הרוגים שהובאו מהמקום לבית חולים. יש בית חולים קרוב מאוד למקום ההתרסקות של המטוס. אמבולנסים אוספים את הנפגעים מתוך הבניין, כבאי אש מנסים לחבות את הדלקה. אלו ממש הפרטים הראשונים לפי המידע מאמסטרדם. ככל הנראה שאנשי צוות המטוס נספו, הם לא ניצלו. אלו הפרטים הראשונים שכאמור מרמזים שלא היה פה פיצוץ במטוס לפני ההתרסקות, אלא דלקה בשני המנועים של המטוס, והטייס לא הצליח לשוב ולנחות בנמל התעופה של סחיפול. אם כן, אנחנו חוזרים ואומרים שלפי הידיעות המעודכנות יותר, נספו שלושת אנשי הצוות של מטוס המטען של חברת אל על. המטוס הזה המריא מאמסטרדם בדרכו לישראל עם מטען מסחרי. נתגלו ליקויים בשני מנועים של המטוס הזה. הוא חזר ככל הנראה לנחיתה בסחיפול, נמל התעופה הבינלאומי, ואז התרסק, כפי שאנחנו ראינו, על בית דירות, בית מגורים באמסטרדם, ושם נערכות עכשיו פעולות ההצלה, החילוץ, וככל הנראה עשרות הרוגים. אלה הם הידיעות הראשונות, והאסון הזה יתרחש לפני כשעה ורבע. אנחנו כמובן נוסיף לעדכן אתכם במרוצת מהדורה זו, ככל שיגיעו ידיעות נוספות על האסון שהתרחש באמסטרדם, כאשר התפוצץ מטוס המטען של אל על. נפנה עתה עד לעדכונים נוספים ליתר חדשות היום הזה. חמש טיסות סיוע נוספות שתוכננו לשעות אחר הצהריים. מטוס תובלה קנדי שהיה המטוס הראשון שנחת, הביא גם ציוד מקם חיוני להפעלת נמל התעופה. מיד לאחר פירוק המטען החלו מסעיות של האום לפזר מזון ותרופות ל300,000 התושבים הנצורים בסרייבו. רכבת האוויר הופסקה לפני כחודש כאשר מטוס איטלקי נורה בטיל והופל. ברומא נחתה אל תוך בניין דירות באמסטרדם. אלה הם צילומים נוספים שקיבלנו מהולנד על התרסקות מטוס המטען של אל על. נספו ככל הנראה שלושת אנשי הצוות ועשרות תושבים המתגוררים בבניין הדירות באזור המגורים הזה באמסטרדם. כפי שמסרנו בתחילת המהדורה הזו, מטוס מטען של חברת אל על התרסק אל תוך בית מגורים. הסיבה להתרסקות המטוס, ליקויים חמורים, כפי ששמענו, בשני המנועים של המטוס. המטוס המריא מאמסטרדם, ארצה, לאחר ההמראה נתגלו הליקויים, ואז עמד המטוס לטוס ולשוב לנמל התעופה סחיפול של אמסטרדם, אולם הוא התפוצץ, ואנחנו רואים עכשיו את פעולות הכיבוי והחילוץ וההצלה של ההולנדים, ועל קו הטלפון, אני מקווה, נמצא מנכ"ל חברת אל על, רפי הרלב. שלום לך. ערב טוב. האם תוכל לעדכן אותנו, מר הרלב? אני לא יכול להוסיף לך הרבה על מה שכבר אמרת לפני דקה או שתיים. המטוס הוא מטוס מטען אכן, והוא המריא מאמסטרדם, וזמן קצר אחרי אמרה, התגלתה תקלה בשני המנועים, שאנחנו לא יודעים להגיד מהי התקלה. המטוס ניסה לחזור לנחיתה באמסטרדם, ולא הצליח להגיע אל המסלול, ופגע בבניין מגורים שנמצא בקרבת השדה והתרסק. מר הרלב, מאיזה דגם היה המטוס הזה? המטוס היה מטוס דגם 747 מטען, ג'מבו מטען. האם זו הייתה טיסה מיוחדת או טיסה שגרתית? טיסה רגילה. טיסה רגילה. האם ידוע לך מה קורה עכשיו באמסטרדם? אנחנו רואים עכשיו את פעולות החילוץ, ההצלה. לא מה ידוע עוד קורה מצידה של חברת אל על? לא ידוע לי יותר ממה שאתם יודעים. אנחנו לא בקיאים במה שעושים השלטונות המקומיים ובמערכת ההצלה. אנחנו ננסה לאתר, נקים ועדת חקירה וננסה לאתר מה בדיוק היה שם. האם צוות מאל על בישראל יצא לאמסטרדם לראות מה קרה, להבין מה קרה? אני מניח שכן. מר הרלב, עוד שאלה אחת, האם ידוע לכם אם מגדל הפיקוח של אמסטרדם, של נמל התעופה סחיפול, שמע משהו מפי הטייס או הצוות על הליקויים? למיטב ידיעתנו, הטייס הודיע על תקלה בשני מנועים ועל כך שהוא חוזר לנחיתה, ואז הוא קיבל אישור לחזור לנחיתה, ומעבר לזה אנחנו לא יודעים להגיד כלום. אני מניח, מר הרלב, שאתם נמצאים בקשר עם משפחות אנשי הצוות של אל על במטוס? אנחנו לא הצלחנו עדיין לאתר את כולם. אנחנו, כשנגמור, נשלים את האיתור,
אנחנו גם נודיע. ואתה מאשר שבמטוס הזה היו שלושה אנשי צוות ישראלים? שלושה אנשי צוות ונוסעת אחת. אני מאוד... שר עומד על תילו בשתי הזרועות של הרייש, בוערות עדיין בחלקן, ויש במקום כ-150 או 200 אמבולנסים, מאות אנשי משטרה, אנשי יחידת קשר של הצבא, בית חולים שדה, כל מכבי אש שמנסים לכבות את האש. האם בשעה שאתה עזבת את השכונה כבר הצליחו להשתלט על השריפה? או עדיין לא? על השריפה הגדולה השתלטו, יש דירות קטנות למעלה שעדיין בוערות ובעזרת הסולמות מחבים אותן. האם ראית חילוץ של נפגעים? האם דיברת עם מישהו מאנשי? זה ההצהרה היא של אין חילוץ בינתיים. יצאו עד עכשיו כארבעה או חמישה פצועים או הרוגים, הם לא ידעו לומר לי, שהיו בדירות שנשארו על תילן. אבל 50 הדירות ששוכבות על הרצפה עוד לא הגיעו לפינויין, והן כאילו על המטוס. האם הצליחו? כן. הגיע נמוך מאוד לדברי די ראייה, הרס תחנת מטרו שהייתה ליד הבניין, וחדר לתוך הבניין למטה, והפיל על עצמו את שתי הזרועות של הרייש. מזה אני מבינה שגם לא הצליחו בוודאי לחלץ את אנשי הצוות של המטוס והנוסעת שהייתה בו. לא הגיעו לקיומתם, עוד לא הגיעו בכלל לחילוץ של ההריסות. הם מכבים את האש שסביב ההריסות, כל זה נראה כערימה אחת גדולה של בטון וחול. זה מראה של הרס מוחלט, אותה פינה של שתי הזרועות. כלומר, בעצם פעולות החילוץ עדיין לא התחילו, שהן רק ממש בתחילת... הפעולות שהיו בדירות האלה, לא. אנחנו שומעים על הערכות מיוחדת של עיריית אמסטרדם. עיריית אמסטרדם היא נערכה בבניין העירייה עם ראש העיר במטה מיוחד. המשטרה נערכה, מכבי האש נערכו, והשגרירות כמידת יכולתה יושבת ומנסה לאסוף מידע ולדווח. מיכאל בבלי, שגריר ישראל בהולנד, תודה לך. אנחנו ננסה לשוב ולשוחח איתך אולי במהלך הערב או במהדורת הלילה שלנו. האם אנחנו מקבלים איזשהו עדכון ממש ברגע זה? כן. אם כן, ראש הממשלה יצחק רבין שלח הלילה למברק לראש ממשלת הולנד בעקבות אסון המטוס באמסטרדם. במברקו מביע רבין זעזוע עמוק מן הטרגדיה הנוראה שפקדה את ההולנדים בעקבות ההתרסקות של מטוס אל על. ליבנו נתון איתכם בשעה זו, ואנו מבכים את מותם של הולנדים וישראלים כאחד. כתבנו המדיני מוסר כי ראש הממשלה ייחל החלמה מהירה לפצועים, וביקש מעמיתו בהולנד להעביר תנחומים כנים לעמו ולמשפחות הכואבות, דברי ראש הממשלה רבין. עד כאן עדכון החדשות. אמרי, 10 דקות קודם לכן, המטוס התרסק כאמור על שני בנייני מגורים בשכונה בדרום מזרח העיר. במהדורת הלילה אנחנו נביא פרטים נוספים ואף נרחיב בנושא זה. עד כאן. אלה תמונות של החילוץ. Dit is een veld achter een van de beide flats waar het vliegtuig is terechtgekomen. En hier is de ravage dus ook het grootst. כאן אפשר עוד לראות את הבערה, את השריפות הרבות על פני שטח נרחב מאוד. אנחנו כאמור נשוב ונרחיב בעניין זה במהדורה של החדשות שנביא לאחר. על הערב, מעל הבניינים שנפגעו עדיין מתמרים ענני אשן כבדים. בשעה זו ממש נכנסים אל המבנים צוותי חילוץ ראשונים, אם כי יש חשש שהבניינים יקרסו. כשברנו מיכאל גורטוס מוסר עוד כי בצוותים האלה אנשי רפואה מומחים לטיפול בכביות. בהערכה האחרונה נמסר כי באסון נהרגו כנראה 200 בני אדם, בהרוגים גם 3 אנשי הצוות של מטוס אל על ועוד נוסעת שהייתה בו. עוד פרטים הביא כתבנו זאב כהן. אלה תמונות שהגיעו לפני דקות אחדות מהטלוויזיה ההולנדית. הטלוויזיה מסרה שהמטוס התרסק בין שני בניינים רבי קומות. לפחות 50 דירות נהרסו. עדיין לא ברור כמה אנשים לכודים בתוך הדירות.
רבים קפצו דרך החלונות. בינתיים נמנו 12 הרוגים, ביניהם אנשי הצוות של המטוס. הפצועים וההרוגים מובאים במסוקים לבתי חולים. עד כה הובאו 29 בני אדם לבתי חולים ולמרכזי הכוויות. עדיין לא ברור אם זוהי תקלה או חבלה, מוסרת הטלוויזיה של הולנד. הקברניט דיווח על שריפה באחת המנועים וניסה לחזור לשדה התעופה, אחר כך דיווח על שריפה במנוע השני. 60 כבאים מחפשים בהריסות ובדירות. אגב, זאב, להערכה הזאת, לאי הבהירות בקשר לשאלה אם זו הייתה התפוצצות או תאונה, הטלוויזיה של הולנד התבססה בעניין הזה על עדות של עדי ראייה, שאמרו כשהם ראו התפוצצות במטוס זמן קצר לפני הנפילה, אבל לעדויות האלה אין אישור מכל מקור אחר. נכון. במשך כל שעות הערב לא הצליחו צוותי החילוץ להגיע אל הפצועים וההרוגים עקב השריפה הגדולה שפרצה באזור, וכן מפני שגוש גדול של דירות קרס כנראה על המטוס. אנחנו מיד נראה תמונות של הדלקה הזו, הנה, לאזור האסון הוזעקו 150 אמבולנסים ומאות שוטרים וצוותי חילוץ. את הפצועים כאמור העבירו מסוקים לבתי חולים שונים באזור. המשטרה אומרת שיש 25 פצועים, אבל לנו נודע מפי שגריר ישראל בהולנד כי אומדן הפצועים למעשה אינו ידוע, מפני שהם עוברו לבתי חולים רבים ועדיין לא נאסף מידע מדויק מכל בתי החולים האלה. מומחים לתעופה אומרים שההמראה היא הקריטית ביותר, כי המטוס מלא מטען ויש בו מכלי דלק מלאים, וההמראה היא קשה, וזה יכול להביא למצב של התרסקות מיידית וקשה על הקרקע. שוב, המנועים, המכלים, מכלי הדלק המלאים התפוצצו והתרסקו על הבניינים, וזה מה שגרם לדלקה ולשריפות האלה שאנחנו רואים בו עכשיו. קודם לכן הוסבר שזה גוש בניינים בצורה של רייש, והמטוס פגע בקודקוד של הרייש הזה. יש כל מיני ספרות על מספר הדירות שנהרסו, 50 או 135. מכל מקום, קבוצה גדולה של דירות קרסה כנראה על המטוס. כן, המטוס פגע בבסיס והרס את הבניין כולו. אנחנו נראה מיד עדות ראייה להתרסקות. אנחנו מחכים לדיווח הזה. עדות הראייה סיפרו שהמשפחות הגיעו אל הבתים, הם יצאו מן המכוניות, ראינו מטוס נמוך, אמרה אחת מהם, מעל בתינו. בעלי ראה את ההתרסקות, סיפרה אחת מעדות הראייה, ואמר הוא נופל, ואנחנו הסתכלנו אל תוך האש. אנחנו מחפשים את הילדים שלנו, אומרת האישה הזאת. היא ניסתה להתקשר אל הדירה, אני לא יודעת היכן הם, היא אומרת, אולי הם מסתכלים בטלוויזיה, ואולי הם במקום אחר. עדת הראייה הזו אומרת שהיא גרה כאן מאחור, בעצם גרתי שם, זה נפל על השכונה, ראיתי כיצד זה קורה מן המטבח שלי. נשיא המדינה חיים הרצוג שלח הערב מברק תנחומים למלכת הולנד ביאטריס. הנשיא הביע את תנחומיו ותנחומי העם בישראל על האסון שפקד את הולנד ויחל החלמה לפצועים. ראש הממשלה יצחק רבין שלח הלילה מברק לראש ממשלת הולנד, ובו הוא מביע זעזוע עמוק מן הטרגדיה הנוראה שפקדה את העם ההולנדי. ליבנו נתון לכם בשעה זו, ואנו מבכים עמכם את מותם של הולנדים וישראלים כאחד, דברי ראש הממשלה יצחק רבין. שר החוץ שמעון פרס שלח גם הוא הלילה מברק לאות הזדהות לעמיתו בהולנד. מר פרס הציע להולנד כל סיוע שידרש להולנדים מממשלת ישראל, ובכלל זה שיגור היחידה המיוחדת לחילוץ מפגעים. שר התחבורה ישראל כשר הורה על הקמת ועדת חקירה משותפת למנהל התעופה האזרחית ולחברת אל על שתבדוק את פרטי האסון. חוקר בודק מטעם אל על יצא עוד הלילה לאמסטרדם. אם כן, זה העדכון לשעה זו. אנחנו נשוב ונדווח במהדורת הבוקר שלנו. עד כאן החדשות. וסילקו עד כה את רוב גושי האבנים בין שני הבניינים ההרוסים. צופים שעבודות החילוץ יושלמו עד מחר.
נראה שהמספר הסופי של ההרוגים יהיה קטן משחששו תחילה, כלומר פחות מ-250 בני אדם. הבוקר חשבו שנמצאה הקופסה השחורה השנייה, זו שמוקלטות בה השיחות בין הטייסים למגדל הפיקוח, אך התברר אחר כך שמדובר בחפץ אחר. הקופסה השחורה הראשונה הועברה לאנגליה, ומומחים בריטיים כבר התחילו לפענח את הנתונים שהוקלטו בה. העבודה הזאת תימשך יומיים שלושה. יושב ראש הוועדה לביקורת המדינה, חבר הכנסת דן תיכון, פועל... זה מטוס הג'מבו של אל על שבו נתגלה הלילה חשד לסדק באחד הפינים המחבר את המנוע למטוס. לאחר בדיקה הוחלפו חלקים בנקודות החיבור של המנוע לכנף, ועד לפני ההמראה ממש עוד עסקו הצוותים הטכניים בחיזוקים אחרונים. כל מטוס עובר כעת כצפוי בדיקות נוספות, חוזרות ונשנות. בשל העבודות שנעשו במטוס, הוקבו הלילה כ-400 נוסעים שהיו רשומים בטיסה לניו יורק. לאחר שעשו את הלילה בבית מלון, יצאו הבוקר הנוסעים לדרכם במטוס אחר. מטוס הג'מבו שבו הוחלפו החלקים יצא לבסוף לרומא בטיסה שהוקבה כשעה. סך הכל היו היום באל על 70... Gisteravond even na 8. De hele wijk is gevuld met sirenes en zwaailichten. Nederlanders en Surinaamse Nederlanders willen door de afzettingen heen op zoek naar hun familie. Wij wonen daar. Meneer, ik woon nou even van de KLM door. Ik woon niet van de neus, meneer. Ik woon niet van de neus. Ik heb de hele tijd gestaan. Meneer, mijn zoon is al niet thuis. Ik ga naar mijn huis. Ik heb gelopen van... Ik ben op Schiphol. Ze hebben bericht dat ik mag naar huis gaan. Ik ga mijn zoon kijken. Terwijl de hulpdiensten proberen de plek des onheils te bereiken, stromen steeds meer mensen toe. De politie houdt iedereen op veilige afstand. Er is nog steeds instortingsgevaar voor de brandende flats. Op geïmproviseerde wijze wordt op het grasveld eerste hulp verleend. Bij het opvangcentrum in de sporthal wordt door de Surinamers emotioneel gereageerd op het feit dat er nog zo weinig bekend is. Maar je weet niks, je krijgt niks te horen. Mensen moeten vanaf de metro helemaal hier naartoe lopen. Geen was zijn bus net in niks. Nee. Ja, nee, ik... En daar zit ze te schreeuwen. Weet je wat ze zegt? Acht doden. Acht doden. Ze zeggen acht doden, dat hebben ze ook tegen mij gezegd. Dat bedoel ik. Maar ze zeggen ook van dit en dat. Maar het is helemaal niet waar dat het dat acht doden zijn. Men houdt ons gerust. Men stelt dat ons tevreden. Dat is precies wat ze doen. Bij de Surinaamse organisatie Kwaku druppelen mensen binnen. Men wil maar één ding, informatie over de slachtoffers. Wij weten op dit moment nog niet wie vermist is. Iedereen vraagt dat van onze eigen medewerkers weten we dat ook niet hoe het daarmee staat. Bij de vliegramp op Sanderijen 3 jaar geleden speelde Kwaku een centrale rol bij de verwerking in de Surinaamse gemeenschap. Hoe is de stemming op dit ogenblik voor zover dat kan peilen in de Surinaamse gemeenschap? Men is gebroken. Gebroken. Ik denk dat wij om dit binnen 3 jaar weer te hebben, niet meer zo goed begrijpen wat het leven met ons voor heeft. U wordt wel zwaar bezocht door de rampen. Ja, we weten er geen raad meer mee. In de betonnen cafés en koffiehuizen van de Bijlmer zoeken de mensen elkaar op. Ze volgen het nieuws en zijn verbijsterd als op de televisie verteld wordt wat er zich in de brandende flatgebouwen heeft afgespeeld. Zoiets moet je met iedereen kunnen praten om het te verwerken. Want je woont eenmaal in de Bijlmer, dus het is een heel kleine Surinaamse gemeenschap, weet je. Het enige is dat ik blij ben dat mijn moeder nog leeft. Want mijn moeder woont op Groeneveen, Kieringen 20. Ze woonden daar vlak in de buurt? Jawel. Je praat met elkaar. Maar ja, hoe moet je eruit komen? Als je een beetje, zeg maar, je hebt verdriet en dat soort dingen. Dan praat je met elkaar, kom je toch niet eruit. Het verdriet en de ongerustheid is groot in de Surinaamse gemeenschap. Bij de stichting Kwaku werkt men de hele nacht door. Er wordt veel gebeld uit Suriname. Kwaku, goedemiddag. Gisteravond hebben we enkele telefoontjes gehad van verontruste Surinamers, verontruste familieleden die wilden weten of hun familie bij was in deze ramp.
We kunnen die situatie op dit moment nog niet overzien. Vandaar dat we ook de juiste informatie niet konden geven. We hebben wel aangegeven dat de mensen ons terug kunnen bellen. En zodra wij iets weten, dat wij ook zullen zorgen dat de informatie op de geëikte plekken komt. Ongeruste buurtbewoners wachten op informatie, terwijl de staf de zojuist binnengekomen bewonerslijst doorneemt. Suriname, misschien dit, het lijkt me een Pakistanse naam. Werghana waarschijnlijk. Als ik naar die lijst kijk, dan staan er zeker daar alleen maar in die flats 25 tal Ghanese ingeschreven. Daar moet je gewoon de factor 5 minimaal op loslaten. Dus dat zou 125 zijn? Ja. Want er staat met tenminste één persoon ingeschreven. Maar het is een bekend systeem hier in de Bijlmer. Heel veel mensen wonen op één adres en staan daar niet ingeschreven. Kwaku ontfermt zich niet alleen over de door de ramp getroffen Surinamers. Omdat men vermoedt dat er veel meer Ghanese zijn omgekomen dan de politie nu denkt, worden Ghanese hulpverleners uitgenodigd voor het coördineren van de opvang. Met ons, everything okay? I'm glad you're here. Hi, Maar het meeste werk wordt gestoken in het organiseren van een ecumenische rouwdienst. Net als 3 jaar geleden, toen voor de slachtoffers van de SLM-ramp. Het ligt voor de hand dus dat we dit keer weer een rouwdienst gaan organiseren. Inmiddels zijn er al contacten gelegd met de RAI om te kijken of zij voor ons ruimte hebben. En als dat het geval is, dan zullen we zo gauw mogelijk de draad oppakken, de organisatie in elkaar zetten om die rouwdienst zaterdag aanstaande, dan wel zondag, te organiseren in de RAI. רק אמש הסתיימו עבודות הפינוי באתר ההתרסקות של המטוס. המספר המדויק של הקורבנות כנראה לא יוודע לעולם, אמר אתמול ראש עיריית אמסטרדם, משום שבמקום נמצאו חלקי גופות שנדבקו זה לזה בחום עצום של 2,000 מעלות. גושי הבטון הגדולים כבר סולקו באמצעות הציוד הכבד. היום קיפלו הכבאים את המנופים. What I know and what I see is that the berging vordert. Ik ben vanmorgen boven op het puin geweest en heb kunnen zien hoe de collega's daaronder eigenlijk onder vreselijke omstandigheden moeten werken. Die maken dus elke keer door dat terwijl men daar werkt een lichaam wordt gevonden. En ik denk dat, kijk, er wordt ook door mijzelf, door iedereen, wordt op snelheid aangedrongen. Dat is ook heel begrijpelijk en dat moet ook. Maar u kunt zich voorstellen dat indien je een lichaam vindt, dan is er niet sprake van snelheid. Want dan is iedereen voorzichtig. En dan niet alleen uit reden omdat een lichaam geborgen moet worden, maar uit pietijdsoverweging. Dat is toch heel, eigenlijk elke keer weer heel, heel vreselijk. Het is een vreselijk dilemma. De snelheid en de pietijdsoverweging staat bijna haaks op elkaar. Ja, maar ik denk dat zoals het nu gaat met de lijn, het schema, dat het vrijdag op zaterdag rond moet zijn. Ik denk dat we dat zullen halen. Ja. Alleen ontstaat er natuurlijk een volstrekt nieuw probleem. En we hebben net mensen gezien hier, een meneer, die hier kwam helemaal gek van verdriet weer terugkwam. Ja, gillend liep hij over het terrein. Ja, dus dat zijn toch vreselijke dingen. Zie je nou ook weer mensen daar naartoe lopen. Dus je krijgt hele dramatische confrontaties. Dus in dat verband zou je kunnen zeggen, komt het ergste verdriet nog. זהו בית הספר הפתוח של בלמר, שנמצא קרוב מאוד לאתר ההתרסקות. הלימודים כבר התחדשו, אבל האווירה קשה, מסביר מנהל בית הספר. We zijn de leerlingenlijsten nagegaan en hebben ongeveer 10 leerlingen geteld die in de flats Groeneveen en Kruidberg wonen. En weet u of zij op school komen vandaag? Dat is uiteraard onbekend. 2 leerlingen wonen ook op de betrokken nummers, dus van de flats die verwoest zijn door de brand. En u gaat ervan uit dat zij niet op school komen vandaag? Daar gaan wij vanuit. Was helemaal aan het schreeuwen van ja, waar waren jullie? Nou, toen een man die heeft de alcohol vliegen, 40 meter, die heeft hem zien overvliegen, 40 meter boven ons huis. Als hij 8 tellen eerder neer was gestopt, was hij op ons huis niet gekomen. החיפושים אחרי שרידי גופות, חלקי מתכת ותכשיטים, החיפושים נמשכים. בעיית המאגרים בהולנד שוב מתגנבת לכותרות. אין כל אפשרות לדעת כמה אנשים בדיוק מתגוררים ברוב הזה, רוב הבלמר. כי שליש מדיירי הבתים האלה הם מאגרים שמתגוררים בהולנד שלא כחוק והם אינם רשומים שם.
Weet je hoeveel mensen daar liggen die geen papieren hebben, die niet hier wonen? Niemand weet dat ze hier zijn. Illegaal hier wonen. Pakistanen, Afrikanen, Surinamers, Antillianen. Er komt nooit meer wat, bovenop. Ik weet dat in een vijfkamerwoning, bijvoorbeeld in Denrode op de hoek, is een vijfkamerwoning. We wonen met 10 mensen daar. Eentje die papieren had, huurt de woning en de rest is illegaal daarbij. Het zijn meer. Kunnen er wel 10, 15 zijn per flat. Zeker weten. Dat zijn grote woningen. Natuurlijk. Er liggen, ik weet niet hoeveel mensen daar onder de tuin liggen. Peter, alles van boven mij, hoor. Natuurlijk, die komen nooit boven water. Men weet niet dat ze hier wonen, ze hebben geen papieren, ze hebben niks, ze staan niet ingeschreven, nergens, niemand weet het. En tussen die resten vind je toch ook niks meer. Het is allemaal verkoold, er blijft niks meer van over. Ik ben zelf helemaal onder de snijwonden. Helemaal snijwonden van het glas scherp. En we kennen gewoon gehele gezinnen. Die gewoon in één keer, want die leven gewoon in de kern waar het plaats heeft gevonden. En die mensen, we weten zeker dat ze allemaal thuis waren. En we hebben nog geen één van hen kunnen zien. Ja, ik was daar toen het gebeurde. Laat toen ik gekomen ben. Ja, ik was daar, ik heb zelf nog een zware klap gehad. Ja, ik was daar. Ja, ik was daar. Goeie kennis. Vrouw en twee kinderen. Die wonen precies op dat stuk? Ze wonen in dit stuk. Steven van de Zoveel. Dus de vraag, ik zie dat de woning ook naar de klote is. Dus, ja. Ik heb nu al gehoord van mensen die wonen in Kikkenstein, daarover, die gaan hun huur niet meer betalen. Een hele actie zijn aan het opstarten. Ik denk wel dat dit een staartje heeft. Ja. Dat mensen gewoon weigeren om die daar dus wonen. Boven die aanvliegroute, dat die gaan actie ondernemen natuurlijk. Verschrikkelijk, verschrikkelijk. Niet over te praten, verschrikkelijk. Ik heb mensen zien springen naar beneden, voor mijn neus doodvallen. Ik heb mensen zien klappen aan de ramp voor hulp en op den duur zag je niks meer. Weg. Ik heb die mensen moeten horen gillen. Mensen sprongen van 10 hoog naar beneden. En die rotflatsen zijn net gevangenis. Alles is afgesloten boven de ene galerij, kom je niet op de andere galerij en noem maar op. We zagen de vuur. Er moet nu ook iets gebeuren hier in de Bijl. Er moet altijd al wat gebeuren, maar er zal weer niks gebeuren. Het zijn toch allemaal buitenlanders die hier wonen. Die vogel heeft al die tijd binnen gezeten? Nee, die was weggevlogen toen. En komen we net gisteren zijn we geweest om spullen te halen. Was hij er niet? En vandaag komen zit hij daar in de woning op de keukenbank. Zit hij te wachten. Die is gewoon op zijn kooi terug gaan zitten. En de vogel is van meneer hier? Van deze meneer is hij. Gewoon zitten wachten thuis. Dat is een hele goeie vind ik. Die is gewoon teruggekomen, terug naar huis. Zeker. Een hele goeie. Gisteren waren we er, was hij er niet. En dan komen we vandaag is hij er weer. ועוד ידיעה אחת בנושא הזה שקיבלנו עכשיו במסיבת עיתונאים שערך הערב ראש עיריית אמסטרדם אד ספונטיין אמר ראש העירייה כי 120 בני אדם עדיין נעדרים באסון המטוס 50 גופות נתגלו עד כה מתוכן זהו 9 גופות מתוך 9 ההרוגים 2 ככל הנראה הוא אומר אנשי הצוות הישראלים של מטוס אל על את הידיעה הזאת מוסרת מאמסטרדם העיתונאית אינס פולק הידיעה הזאת על 2 שככל הנראה ישראלים עומדת בסתירה למה שנמסר היום מחברת אל על. בחברת אל על אומרים כי הידיעה שפורסמה אתמול בהולנד ולפיה נמצאה גופתו של אחד מאנשי צוות המטוס. אם כן, הידיעה הזאת איננה מדויקת. מנכ"ל אל על רפי הרלב אומר כי החברה עוקבת אחר החיפושים של המנוע השני שניתק מגוף המטוס. לדעתו, מבדיקת המנוע הזה ניתן יהיה להסתייע כדי לקבוע בבירור את הסיבה לתאונה הקטלנית. עם מנכ"ל אל על שוחח היום כתבנו מוטי כהן. אדוני, שבוע קשה עבר על החברה. איך אתה מסכם את השבוע הזה מבחינתה של אל על? אכן שבוע קשה, קשה מאוד אפילו. הימים הראשונים היו ממש מהממים. אנשים, גם אלה שנמצאים בעבודה וגם אלה שנמצאים ליד המשפחות, וכמובן המשפחות של הנפגעים עצמן, עדיין לא יקלו את מלוא כובד האירוע, מלוא כובד האסון. ואנחנו מקווים שלאט לאט נחזור לתקננו. כרגע יש מתח רב מאוד גם בנושא של מתי ימצאו את הגופות.
ומתי יוכלו להביא אותם ארצה לקבורה, וגם בנושא של אי מציאתו עדיין של המנוע מספר 3, שהוא קרוב לוודאי אחד הגורמים החשובים באיתור התאונה הזו. מאז האסון נוצר הרושם שחברת אל על מסתירה מידע נוגע לעברו של המטוס. תחילה פורסם שהמטוס היה נקי מתקלות ותאונות. מנגד התבטאו עובדים על תקלות שהיו במטוס, והדבר התמוע ביותר הוא שנמל התעופה באמסטרדם הוא שפרסם את הידיעה על השריפה שפרצה במנועו של המטוס לפני כ-3 חודשים. איך אתה מסביר את התנהגותה של אל על בעניין הזה? ההסבר הוא מאוד פשוט. כאשר נשאלים אנשי אל על, כולל אנוכי עצמי, לגבי עברו של מטוס או תקלות או לא תקלות, אנחנו מסתכלים על זה יותר מההיבט המקצועי ועונים את התשובה כמו שהיינו עונים לאנשים שעוסקים בתעופה. זאת אומרת, לדוגמה, כאשר צינורית דלק נסדקת ונוזל דלק ויש אש קטנה או אשן קטן בנחיתה, אצלנו זה נחשב כתקלה מאוד מזערית, ואנחנו לא מתייחסים לזה כאל אירוע משמעותי בעברו של המטוס. לעומת זאת, אני מבין עכשיו, מה שאולי לא הבנתי קודם, שבציבור הרחב הדברים לא נתפסים ככה, בייחוד לאחר תאונה מן הסוג הזה. האם השריפה במנוע מספר 2 לפני כ-3 חודשים לא חייבה קרקוע של המטוס כדי לבדוק את שאר המנועים? כפי שאמרתי, השריפה המקורה היה בפיצוץ בצינור דלק באותו מנוע. המנוע הזה השלים את סבב טיסתו מאמסטרדם, הוא טס לעוד שני יעדים, ובמקום הראשון שאפשר היה להוריד אותו ולהחליף אותו במנוע אחר, שזה היה, אם אני זוכר נכון, בשיקגו, המנוע הזה הורד והוחלף במנוע אחר, והמנוע עצמו נכנס לתחזוקה בבית מלאכה, שהיא דרג תחזוקה יותר גבוה ממה שעושים על הכנף. אין שום סיבה מיוחדת שכאשר קורית תקלה כזו, שהיא תקלה אקראית, לבדוק את כל המנועים שממילא נבדקים באופן שוטף בבדיקה שגרתית. זה לא שהתקלה הזו תוקנה ועל מנועים אחרים אף אחד לא מסתכל. לפני כמה חודשים פרסמה חברת בוינג הוראה להחליף את הפינים המחברים את המנוע, וכעבור שבועיים היא חזרה בה. לפני פחות מחודש הודיעה חברת בוינג כי תשלח הוראה קשורה לבדיקת הפינים. האם שרשרת ההודעות הזו לא הדליקה אצלכם נורה אדומה? ומכיוון שאנחנו ידענו שהייתה תאונה בטייפה לפני כ-10 חודשים, דומה מאוד לתאונה שקרתה אצלנו בשבוע שעבר, וידענו שהחקירה עומדת להסתיים או נמצאת בשלבי סיום, ובואינג נתנו לנו התראה שבעקבות התאונה ההיא הם עומדים להוציא הוראות לבדיקה, בהתחלה הוציא הוראה ואחרי זה חזרו בהם ואחרי זה הודיעו, כמו שאמרת, שיוציא הוראה חדשה, רק טבעי היה שנפסיק את הטיפול לפי ההוראה הראשונה של החלפת הפינים ונחכה להוראה החדשה. הרי לא היינו בלי שום טיפול, אלא היינו באמצעיתו של תהליך של החלפת הפינים הישנים בחדשים, ובאמת בחלק מהמנועים שלנו שמחוברים למטוסים יש פינים חדשים, ובחלק יש עכשיו פינים ישנים. ובמקרה כזה אתה מפסיק את החלפת הפינים מישנים לחדשים ומחכה להוראה נוספת. זה מה שעשית. ממה אתה חושש עכשיו בעקבות התאונה הזו? החשש הטבעי של כל חברת תעופה בעקבות תאונה כזו הוא שלקוחותיה יברחו ממנה. אני יכול להגיד בגאווה רבה, כמובן בשמחה, אבל בגאווה רבה, שלקוחותינו, גם בענף המטען וגם בענף הנושאים, לא זו בלבד שלא בורחים מאיתנו, אלא הנושאים שטסים איתנו ומשגרי המטען ששולחים איתנו את מטענם, כולם השמיעו את דבריהם שהם מתכוונים להמשיך ולטוס איתנו, והם להמשיך לעבוד איתנו, מכיוון שהם סומכים על כך שאנחנו ברמה הגבוהה כפי שהם מצפים. אני יכול לספר דבר שכבר פורסם, שלא היו ביטולים. אדוני, תודה רבה לך ושבת שלום. תודה רבה לך ושבת שלום, ונקווה לשנה טובה.